גשם ומלחמה, ממש כמו אז באותה השנה, דפיקה בדלת, השאירה אותי חסרת נשימה. מישהו יכול... כן, כן. קודם כל, המשקל פה של המילים מטורף, כאילו... תסבירי? קצב, יש חמה, שנה, דפיקה, נשימה, לא יודעת להגדיר את זה, אבל זה מרגיש לי טוב. באמת שכן, את עושה תצומת ליבי למשהו. מבחינת התוכן, זה כאילו לא הפרידה, נשתמש כרגע באיזה מונח שאמרו פה הרבה בפרוזה, זה כאילו האירוע המחולל של הפרידה, זה ההתחלה שלו. למה? אני הבנתי את זה לפני. אני רק שנייה לפני שאת ממשיכה, רק הספתי תשומת ליבי בזה שאמרת שיש פה קצב חזק, זה נכון. עכשיו אני שם לב, כאילו שוב חורף, בלי גשם, מלחמה. ממש כמו אז, באותה השנה. דפיקה בדלת. השאירה אותי חסרת נשימה. אני לא הקראתי את זה טוב בדברים. זה יפה, טוב שהספת תשומת ליבי, נכון, יש באמת קצב חזק, כאילו, אני לא רוצה להרוס את זה, אבל כאילו בעיקרון ממש כאילו פסיק כאן, פסיק כאן, ממש כאילו יש פה קצב שווה מאוד. טוב, אני לא זה, אבל כאילו, כבר משהו שמושך אותי, כאילו, גורם לי לחשוב על לחן, זה, אני עושה את הדבר הזה, רק בשביל התאמות הקצב, זה כמובן מכוער מבחינת הכתיבה. מה שמדהים פה שגם בלי זה מורגשת ההתאמה, כאילו, יש התאמה במילים. כן, זה יפה. נתת ועין. עוד, נכון. עוד משהו? מישהו רוצה להחכים אותנו? לא? איפה היית עושה את הסניק? כאילו האישו זה הדפיקה בדלת. זהו, זאת השאלה פה. כן, כי כאן פתאום המילה שנגמרת כביכול בפתח היא ראשונה. נתתי דפיקה בדלת. האמת שגישה מעניינת של אלון שאומר ללכת על זה בתור סי. זה יפה, כי זה אומר הרבה מאוד, השאירה אותי. שוב חורף בגשם מלחמה ממש כמו באותה השנה, דפיקה בדלת, השאירה אותי. חסרת נשימה, זה יפה. זה יפה מאוד, זה גם נותן עוד משמעות, סאבטקסט, עוד משמעות לטקסט, כאילו. זה יפה. דפיקה בדלת, השאירה אותי. עוד משהו שאתם יכולים כאילו לכוון, לומר, לשאול, להגיד, מגד. לאמור. החסרת נשימה זה יכול להתבטאות גם בלחן. זה קורא ללחן חסר נשימה. רעיון לא רע, שחסרת נשימה יתבטא בלחן. שירה כזאת, חסרת נשימה. שירה חסרת נשימה, זה יכול. לא אמור להישמע, אבל כאילו מישהו עם קול מחנק. שיהיה לזה מימד כזה נחנק. לא יודע איך להסביר את זה נכון. לא הבנתי, זה... או שהזמר יהיה צרוד, או שהוא ישיר בלי מרווחים, בלי לנשום. לא, תכף אני אדגים את זה, כאילו, למה שאלון מתכוון, כאילו, אפשר לעשות את זה בכמה מובנים. אפשר לעשות את זה... יש כמה אפשרויות לגרום למוזיקה להישמע חסרת נשימה. זה גם בשירה זה נכון, אבל זה גם יכול להיות בהרבה מובנים אחרים. אני מיד אדגים את זה. אולי עוד כיוונים שאתם יכולים לזרוק לי פה, למשל? כאילו השורה הראשונה, לעומת כל הטקסט, גם מבחינת התוכן, היא כאילו שורה לאחר יד יותר. שוב חורף, בלי גשם ומלחמה. ואז מתחיל משהו, ממש כמו אז באותה השנה. לא יודעת, זה יכול להתבטא בלחן. כן, לעומת זה, היי. השורה הראשונה היא שגרה. חיות אש, זה יקר. אנחנו... עם 4 שורות, שלחתי שיר רציני. אנחנו בשירתה של מיכל. חיבה את הדבר הבא. פסדת שירים נורא יפים, אבל עכשיו לעיתים גדולים. ועלי? אני דווקא חושב הפוך, שהכל צריך להיות נורא נורא רועש, עד לדפיקה בדלת. יפה. יפה. יש פה כמובן, כאילו, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל שורה ראשונה, סאבטקסט ציני, כן? יש פה גם. זאת אומרת, לומר על חורף שהוא שוב בלי גשם וגם בלי מלחמה, זה ציני כמובן, כאילו, זה
זאת אומרת, כרגיל בחורף תמיד יש גשם ומלחמה. מדינה למודת מלחמות. כן, אז כאילו יש פה את הדבר הזה, אני יכול להתחשב בזה, אני יכול שלא להתחשב בזה. זאת אומרת, לאור שאר הדברים שנאמרו פה, אני כאילו לא כל כך מתחשב בזה, כי אפשר גם לקחת את זה לשם. יש פה הרבה, אבל יש פה הרבה כאילו, הקונוטציה שאני מקבלת מזה, הקונוטציה שאני מקבלת מזה זה שמודיעים למשפחה שחייל מת. לא, כאילו זה יכול גם... אני פשוט מודה על הרגע הזה שבאת לפה, כי אני לא... סבבה, אני לא יודעת אם כולם זה. בוא ניקח את הדבר הזה כנתון, כאילו, אני צריך להתחשב בזה או לא צריך להתחשב בזה לרחם? לא. לא צריך להתחשב בזה. לא. למה? כי הטקסט מדבר את עצמו, אתה לא אמור לשתול את הסאבטקסט. הוא לא שעשה שיר שמח, כאילו, שוב חורף, לא. נכון. אבל למה? יש פה הפתעה, אז אם זה שמח, זה כאילו דבר והיפוכו. זה טקסט שאפשר לקחת אותו להרבה מקומות, אבל בואו רגע ננסה שנייה, כאילו... יש כאן צל של סקנדל. מה זה, זה אמור ז'קוב, לא? כן. זה גדול, זה שלו, הסקנדל, זה יפה. תראו, אחת האפשרויות זה לתת לשורה הראשונה, כאילו, להעיף לחלוטין כאילו את במרכאות ציניות הפנימית שיש בה, כאילו, לא שזה איזה ציניות, אבל יש פה ביקורת, אני נקרא לזה, ולהפוך את זה להיות כאילו משהו שעל השורה הראשונה הוא נוגע ללב. זאת אומרת, לדעת מיד שאנחנו הולכים כנראה לגמור את הסיפור הזה בדמעות. כנראה צחוקים לא יהיו, זה לא ייגמר ברנצרים. זה ייגמר במשהו הכי לא רנצרים. ספקטור אולי. אז כאילו, אז נגיד, אם הייתי רוצה לתת לזה את ההצללה הזאת, הייתי מתחיל במשהו מאוד מאוד אינטימי, ועושה משהו כמו... נגיד, שוב חורף, בלי גשם ומלחמה, ממש כמו באותה שנה. שוב חורף, בלי גשם ומלחמה, ממש כמו באותה שנה. אלטון ג'ון, מהפה שלך לאלוהי שלי. מה, זה היה דיסני כזה. דיסני פחות. דיסני אולי כן. כן, אני מאוד אוהב שאתה עושה משהו מושלם, ואז כזה, משהו כזה. זאת אומרת, זה אם הייתי לוקח את זה והופך את זה מיד מהשורה הראשונה שיברור לאיפה הדבר הולך. עכשיו, עם ההפתעה הזאת שדיברתם עליה בדפיקה בדלת, כאילו פתאום כל הסיפור משתנה, אם השאירו אותי שיהיה כאילו סי, חסרת נשימה עליתי כמה יותר גבוה שאני יכול, איזה חסר נשימה כאילו. חסר נשימה אחר,
גם היה יכול להיות אם השיר הזה היה מנגן נגיד משהו כזה. כאילו, הקצב הפנימי שלו היה... ראיתי שהשיר חורף, בלי קשר, מלחמה. זה ממש לא קרה, זה שחסר נשימה, והשירה תהיה יחסית רגועה. אני מעדיף את זה יותר עם השירה, אבל... משהו בנגינה הזאת, זה גם סאונד מטפטף כזה של גשם, לא יודעת, אפשר לעשות את זה אפילו מאוד יותר. וואו, שוב חורף, בלי גשם,